טוב, לכבוד הקיץ. אגס ירק רק, אבטיח אדום. מחייכים אל סזיף סגול. על פלטת, על פלטת הקיץ, שטופת החום, נמרחים הצבעים כבמכחול. ליצ'י לבן, ענבים בירוק, וצבר צהר ודוקר. אפרסק בחדום, מדבדב לי עד צחוק, כשהוא בין שדיי עובר. תאנה בריח ירוק משקר, ומילון בכחול וכתום חייכני, שומעים את הקיץ אשר מבקר, מציירים לי תמונה בבטני. תודה.